רק אתם ליץ' גיימינג, גם אני פה עם נונסטופ גיימינג, ליאור. למה אני מקפץ פה? אני לא יודע, מה זה המקום הזה? לא, איפה אתה? אני בתוך דירה, לא יודע מה זה המקום הזה. בתוך הבניין? כן, הנה, בתוך החר הזה. או, איפה אתה? זה פשוט חדר שלא עשו בו כלום. אני רוצה לראות אותו, אני לא יודע איפה אתה. הנה, הנה, אני פה. רדי? היי. אני רוצה, אני לא יודע איפה אתה, חבר. הנה, אני במרכז של המפה, איפה שיש את החוץ. מה אתה? הנה אתה! מה, אתה רוח רפאים? איפה אתה? אני פה! ליאור לא יודע כלום על המשחק הזה, מצחיק אותי. אז תראה, יש לי פה... אני יכול לעשות עליו טרולי. תראה, וואט דה פאק, נכנסת לתוך האדמה! אחי, תראה, שים לב, אני ספיידרמן, תראה. פורה עכביש, פוצ'ין! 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 די! רענני! ארור, מטורף. אין, זה מפח חר. יו, מה זה הדבר? אלוהים! אלוהים! מה זה? אתה יורק פה אדומים! מה, אתה במחזור? בוא תהיה איתי, תפסיק להשתולל! תלחץ איתי על ספייס, מוכן? 3, 2, 1, גו! אתה לא לוחץ. אה, רוח כאילו. אוקיי, שוב. אני פה. אוקיי, מה הולך לקרות? תסתכל למטה, תפסיק לראות! איזה עיר יפה, מילה. תראה את העמוד חשמל. לאן אנחנו הולכים? אחי! וואט דה פאק, הכל נהיה שחור. תעלה עוד. אה? יואו! וואט דה פאק? תפסיק לעלות, איפה אתה? תפסיק! אין אין סוף, הוא מעבר לו! מוטי פור אני אב, אני אב! אין האין סוף, הוא מעבר לו! עכשיו תלחץ V! אה! What the fuck? Server is changed level? מה? אבל זה הרס לנו את כל האפק! אם אתה שומע קולות כאילו אני מזמין סוס, תדע שזה לא אמיתי. מה, פאק, איפה אני? אחי! מה לזלזל כל הפענקים? What the fuck? אחי, אני חושש. אני רוצה לעשות ג'וין, אבל אני לא יכול, אתה עושה עליי קונץ. כל הפענקים זה ממש מפחיד אותי. מה נסגר? אולי הם בעולם השני. הם בעולם השני, אחי! וואו, זה ממש מלחיץ, ככה זה נראה שאתה בעולם למעלה. עם הפאקינג ל... מה אתה עושה? אלוהים ישמור, אני רואה פה... פורנו. תמונות. אתה תראה את זה בסרטן. וואו, אחי, זה מוריד לי פה שעה. נראה לי זה מוריד הורספורן למחשב. הרענין. שלג בית תרקתי, שלג בית. בואי, תעשי לי אליאניהו, תעשי לו. אוקיי, נכנס לי. מה, בימו שלך? בואי, אני איזה שעה פה לפניך, אחי. נכנסתי לאנטר, אוקיי. מה תוקפתי בתור? הנה, פרופ ווין. וואי, וואט. נהיה שקט. אתה בפנים? אני לא יודע. כן, פתאום נהיה שקט. נהיה שקט, אחי. אחי, תיכנס לקבוצה. קלוז. אימאלה, אחי, אני בובה מוזרה כזאת שהולכת. ויש לי גם קרחת, אני סופל מהתקרחות גברית. מה, ואי אפשר לזוז? הנה, אני יכול לזוז עכשיו במפה. אוקיי, אתה נפסלת. לא, זה בגלל שאני מלך, אתה מבין? אתה לא. זה בעייתי, אני יודע שזה בעייתי. זה עובר עם הגיל, אל תדאג. היי ועליק, יא חביבי. היי ועליק, יא אלי, היי ועליק, יא אליאן, היי ועליק. כן. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון של EH Gaming. אז אני אקווה שתבואו לפרק הבא. יאללה ביי. סטלן ואימא שלי. תעשו לייק לסאב ל... איך קוראים לו? נונסטופ, כן, אלא. איך קוראים לי? ליאו. סליחה, יפי. אחרת הייתי מוציא אותך אל הקרישים.